נרצח, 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 נרצח. היי, שכחת דאגת, היא זוכרת, אני לא זוכרת. אתה צריך אין ימין פה. לא יזיז את זה. יאללה. וואן. וואן. אקשן. יא שמאל על הזה, יא שמאל על הזה. קלאפ. מה זה עצמו? וואן, טו. וואן, טו, טרי, ו... חנבץ, חנבץ, חנבץ. אתה לא רואים אותי, רואים לא. פיקצ'ו, סיני פיקצ'ו. מה את דואגת? אני אצלמת מספר אחת. וואן? כן. וואן, טו. רגע. וואן, טו, טרי, ו... חנבץ, חנבץ, חנבץ. פיקצ'ו? סיני, פיקצ'ו. זה לא... אז לכו טיפה אחורה. וואן, טו. תקשיבו, נלך עד הפס השחור הזה. וואן, טו. וואן, טו, טרי. חנבץ, חנבץ, חנבץ. פיקצ'ו? סיני, פיקצ'ו. זה לא הצעתו. היפה זה החנון, בדיוק כמו שאתם אוהבים.